שלום לכולם, אני אסף פסטינגר, אני דיאטן קליני, בעל תואר ראשון ותואר שני בתזונה קלינית פה במכללת תל חי. בנוסף, אני בוגר של מרכז תמיכה חממה. בתור ילד תמיד קוניתי הילד הבעייתי, אותו ילד שהמערכת לא מבינה אותו, והוא לא מבין את המערכת. כבר בכיתה ח' הבחינו אותי עם הפרעות קשב וריכוז קשות. סיימתי את הלימודים שלי עם בגרות חלקית, מה שלא נתן לי את האפשרות להתקבל ללימודים אקדמיים. לאחר שסיימתי את השירות הצבאי שלי, החלטתי שאני עושה שינוי משמעותי בחיים. אני כל החיים הייתי מעשן כבד, פעילות גופנית היא אפילו לא הייתה חלק קטן מהחיים שלי, והחלטתי באותה שנה שאני בעצם הולך להתמודד עם הדבר שהוא הכי מפחיד אותי, שזה לימודים. בזכות מרכז תמיכה, חממה, הצלחתי להתקבל ללימודים ולסיים אותם בהצטיינות יתרה. כל תקופת הלימודים, המרכז תמך בנו גם בפן הפסיכולוגי, גם בפן של ליווי אישי וליווי מקצועי לאורך כל הדרך, אם זה על ידי אנשי מקצוע, על ידי ליווי של חונכים שעזרו לנו בכל תחומי מקצועות האקדמיים. בלי אותו מרכז תמיכה לא הייתי בעצם מתקבל לתואר וגם לא הייתי שורד אותו בסוף. הרגשתי תמיד שיש לי אוזן קשבת, יש לי לאן לפנות. אנשים ששומעים אותי ומבינים אותי ולא שופטים אותי בגלל אותה הפרעה שיש לנו. היום אני כבר 10 שנים נמצא פה בצפון הרחוק. יש לי 2 עסקים גדולים פה בצפון, עסק שמתמחה בכושר מגוון רחב של אימונים, ועסק שמתמחה בתזונה, שזה מה שלמדתי בתואר הראשון ובתואר השני שלי. ביחד אנחנו בעצם מאמינים להביא את האורח חיים הבריא לכל אנשי הצפון, וזה בעצם החלום שלי תמיד היה.